הגעתי לקורס הזה בשביל הבת הבכורה שלי. הרבה שנים חיפשתי, ביקשתי, התפללתי שהקדוש ברוך הוא יזמן לי באמת את המקום הנכון ללמוד בו כדי לדעת איך להתייחס, איך להגיב, ובאמת ברוך השם זה קרה. האמת היא שבאתי בשבילה, אבל קיבלתי כלים לטיפול בכל הילדים בבית. קיבלתי המון ידע, והידע הזה עשה אצלי שינוי מאוד עמוק גם בתפיסה וגם בהתנהגות. ואני רואה ממש את השינויים קורים בבית ככה שבוע אחרי שבוע. אני יוצאת מפה נפעמת אחרי השיעורים של נעמי סובול, השיעורים שעוברים ככה בשניות ביעף, כי הם כל כך מרתקים ומעניינים, ואחר כך באמת מאפשרים לי לעשות את העבודה הפנימית בבית. אני ממש ממליצה לכל אימא שרוצה להשקיע בילדים שלה, ולאו דווקא בנוער שהוא נושר, לאו דווקא בנוער שהוא בסיכון, כל נוער שבאמת צריך הכוונה ועידוד והדרכה, לבוא לקורס הזה, להחכים ולצאת אימא אחרת.